וואו, איזה נוף מדהים. יוסי. זה בגודל של הדירה שלנו. אין, אבא. הנה, אבא. תראות, אבא. הוא יקנה לאבא, כי אבא צורם. בדים. לא, לא, לא. הוא מסריט הכל, חזור לקבל סרט. בכיף קבלו את זה. זאת אומרת, זה פיסת היסטוריה. וואו, זה... עכשיו, שימו לב. כשבאתי לכאן, הסיפור מעניין. הגג של הבניין ההיסטורי היה משופע כדי חצי מטר בין השוליים לבין האמצע. ניצלתי את זה, הרימותי את כל המפלס הזה.